מה קורה חבר'ה? כאן שי אנימטור, והיום אנחנו בחלק 2 של TNT. אז לפני שאתם רואים את הסרטון, בבקשה תנו לייק ותירשמו לערוץ להיות חלק. והפעם אנחנו עם גרפיקה יותר טובה, לא כמו הסרטון הקודם, אז תראו את הכל יותר טוב. ובדקתי באיזה TNT עצרנו, ועצרנו ב-TNT רוטינג הזה, ועכשיו אנחנו בספירלה, ומכאן עוברים לכל אלה. זה לא אותו דבר, כן? ואני לא שם את זה כאן, כי אנחנו צריכים את הפלידנסטיל. עכשיו בואו נתחיל. נשים את זה כאן, קוראים לזה ספירלה, אז בואו נראה אם זה עושה לנו באמת ספירלה. תתקננו ו... אומייגאד, זה רק TNT לכל עבר. וואו, זה רק ההתחלה, עוברים למטאור TNT. אומייגאד, זה בדיוק כמו בדיוק כמו מטאור. וזה גם פתח לנו מנהרה. יש כאן דיימונד. אני לא רואה, אבל כן יש כאן רדסטון. תעשה אור. נעשה אור. כי בואו נחזור למעלה. ונתרחק מכל הבלגן הזה. שני נחץ כאן בשביל ללכת יותר מהר. יותר נכון לעוף יותר מהר. ככה זה בגרשה ישנה. טוב, זה לא כזה ישנה. בוא נעשה את זה בווילד הזה שמה. צריך לנסות את הנוקליר וסט TNT. נראה שזה שוב פעם משהו שקשור לפצצה גרעינית. בוא נעשה את זה באמצע של הכפר, איפשהו פה בתוך הבית הזה. איזה טבע גרוע. עכשיו נתרחק מכאן. רגע אחד. זה עושה פיצוץ. מה מהר עוד גולם? הוא מרגיש בסדר? לא, הוא לא מרגיש בסדר. הנה, אני אעזור לך. ונתרחק בכל הווילג' ההרסני הרדיואקטיבי הזה. ונעשה את הוויטרנינג TNT. נראה שהוא שייך לנדר. וואו, כמה הוא זימן כאן. עושה גם את הראשים. רגע, זה חצוי? לא, אפילו לא ראש. סתם נתקע כאן. וואי, יש כאן עוד הרבה כאלה. עכשיו הוא TNT. הוא זה צמר. כן, רואים שזה צמר. צמר צבעוני, זה נראה. זה שר רק ירוק. חשבתי שזה עושה צבעוני, זה כאילו, גם הגרס הרגיל הוא ירוק, אבל זה ירוק בעיר, שזה אמור להיות אותו דבר. עכשיו בואו נבדוק אם זה עושה צבע. לא, אותו צבע. אולי זה רק מזל גדול שיצא עוד פעם ירוק. בואו נעשה עוד פעם. אין סיכוי שזה עושה רק ירוק. הבנתי למה זה עושה ירוק. בגלל שזה עושה לפי הצבע של הבלוקים. מכאן זה עשה צמר אפור. אז מה זה יעשה בדיוק לעץ הזה? אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה בווילג'.
ואז נפסיק עם הערוץ TNT, פשוט לדעתי ממש מגניב. מגניב. עכשיו עוברים ל-Walking TNT, שאין לו מושג מה זה אומר. זה נראה לי אומר TNT הולך, למרות שאין בזה שום קשר, למרות שיש איזה תמונה של נעליים. למה לוקח לזה הרבה זמן? אם זה לוקח הרבה זמן זה כנראה פיצוץ גדול, לא? מה? אני לא רציוניים, אה? בדיוק ההפך. כאן יש לנו את ה-TNT הזה. TNT עם התמונה של חרב. תתכוננו ל-TNT חרב. שמישהו מה מתחיל ללכת. הוא בדיוק את הדבר כמו זה וזה שם. עכשיו זה משהו עם לבה. כן, זה באמת משהו עם לבה, שתקלו, זה שרף כאן הכל, לא? שרפת את שם משכנה. לא שרפת את שם משכנה. וזה זמן כבשות? לא, אין סיכוי. כבשים או כבשות? לא לי כבשות. עכשיו לוקחים TNT חלשים. נראה כאן עצרנו, אז עושים מכאן. דילגתי כאן על כמה. לא נראה לי. עכשיו בוא נתחיל מה-TNT הזה. TNT שנראה כמו אובסידיאן. תתרחק חזירה. בום, אני יכול לחצוב את זה ולהגיע לנזר. לנדר. כי עכשיו ל-Day TNT. רגע, אם קוראים לזה Day, רגע, לא, אנחנו ב-Night TNT, שזה אומר לילה. אם זה לילה, אז נעשה את זה ביום, ואם זה, ועכשיו עושים את ה-Day TNT, כמו שבאתי לומר עליו, זה בגלל שהוא די, ודי בעברית זה יום, אז נעשה אותו בחושך, זה בדיוק מה שקרה עכשיו מה-Night TNT. מה יקרה אם נעשה את שנינו? גם זה משהו אחר. תקלו שמיים, וזה גמר ביום, כפי שרציתי. עכשיו ה-TNT הזה. יש כאן רדסטון? סתום כבר! Bruh. אוקיי, תתפוצץ. זה
קרב את המשחק או מה? בוא נבדוק. לא, זה לא קרב את המשחק. אז למה? זה לא פועל, לא? תפול כבר, תפול. אני פשוט שון את ה-TNT הזה. נחכה עד שהוא יתפוצץ. למה חפרתי אותו? בזמן עד שהוא יתפוצץ נשקנו את המושג מה זה. אוקיי, זה לא עשה כלום. רגע אחד, אולי בגלל שהמשחק קרש זה לא עשה כלום. בוא נבדוק שוב. לא, המשחק לא קרש. אז למה ה-TNT מתחיל להתנהג מוזר? מה קרה לזה? תחזור הנה. לא, לאן אתה הולך? לא, לא לתוך המערה. למה לתוך המערה? אבל למה? למה היא ה-TNT ארוך שכמותך? למה לתוך המערה? טוב, בוא נבדוק עם ה-TNT. לא, הוא עדיין לא תפוסת. מי גאד, תסתכלו כמה דרת הוא מעיף. גשם של דרת. תחזית מזג היום דרת. עכשיו, אוקיי, זה עדיין ממשיך. עכשיו נעבור ל-TNT הבא, שזה טרול TNT MK3. זה אומר מה שאמרתי. וזה באמת עושה לנו טרול עוד פעם. שעכשיו עוברים ל-TNT הבאים. נגד נשאר די הרבה. אז כנראה זה לא יהיה האחרון. זה לא יהיה החלק האחרון נראה לי. אוקיי, בואו נבדוק מה עוד יש כאן. זה איפה היינו? ב-TNT הזה, אז הנה מכאן רגע אחד. מה? אוקיי. זה אמור להיות שני ה-TNT'ים האלה אמורים להיות חלק מזה. ושמים את זה. ואת זה. אוקיי, זה ה-TNT הכי מעצבן בעולם. למה הוא לא מתפוצץ? למה? אוקיי, את הטרול TNT הם... מה? שטרול TNT הם כ2 פשוט שבין כאן עוד TNT. אבל איפה ה-TNT הנורמלי? למה להבל אותי? למה הבלתם אותי? מה כאילו מה יקרה אם אני מפוצץ? אז אם אני עושה את זה בזמן עוד ועוד, זה לא מפסיק. רגע אחד. אומייג. אוקיי, עכשיו עוברים לטרול TNT בלי ה-MK הזה. מה זה עושה? רגיל. אוקיי, עכשיו לשמוק TNT, או בעברית עשן TNT. זה לא נראה כמו עשן כי זה נראה די צבעוני. עושה כאן משהו שחור.
מה הקשור שחור על הצבעונית? אני רוצה לראות את הצבעוני. הנה הוא. ובינתיים הוא באמת עושה עשן. זה לא בריא לעשן TNT. יגמור לך את החיים, למרות שזה נראה שאת מוסיפה לחיים, אבל לא. אל תעשני ותתפוצץ כבר. זהו, בלי פיצוץ, רק עשן. סטטיק TNT. אוקיי, זה לא נראה שזה באמת עשה משהו. יש כאן כמה TNT שהם פשוט לא מתים, הם לא עושים כלום מיוחד, פשוט TNT רגיל. אם זה כבר התפוצץ. רגע, לא פה שחשבתי. כי בוא נעשה את ה-TNT פאפשיק ליד ה-TNT שעדיין לא התפוצץ ולא נמצא כאן. אני לא יודע איפה TNT שלא התפוצץ עדיין. הלוגו שלה מזכיר לי את זה תציבתי. רגע, עוד פעם גשם. עכשיו זה גשם של כל הדברים מתחת. חכו שנייה. יופי. עכשיו בוא נעשה את זה. שזה TNT, שהוא רגיל מכל הכיוונים חוץ מזה. שאני לא יודע מה זה. מה יש מתחת? רגע אחד. זה עושה כמו מה שאירוברן שלו. שכזה שביל ככה עמוק. אבל זה הפסיק בשלב מסוים. איך הוא נראה מתחת? רגיל. עכשיו לבאדר TNT, או בעברית חמאת TNT, תשימו בכריך שלכם ויהיה לכם כריך פיצוץ. זה לא באדר. היה בלוק כזה של באדר, נראה לי. או שזה של משחק אחר ואני מתבלבל. כי ל-TNT הזה יש שם די מוזר. קוראים לה מולטי-פליינג, שזה אומר נראה לי רב משתתפים. מהכאילו זה עומד לזמן כאן עוד סטיב. מה? מה קורה פה? אומייגאד. חשבתי שזה יהיה סתם כמו כל ה-TNTים האלה שמשכפלים את עצמם ועושים פיצוץ קטן, אבל תסתכלו איזה הרס זה עשה. תנו שנייה לבדוק משהו? אוקיי, חזרתי. אז בואו נעשה עוד TNT. מה זה? אני לא יודע מה זה ה-TNT הזה. יאללה, בוא נבדוק אותו. חצי אפור וחצי שחור. אוקיי. הוא לא עשה כלום. השקיעו יותר על העיצוב שלו מאשר הפיצוץ שלו. למה היוצר של כל ה-TNTים האלה עשה כל כך הרבה TNTים פשוט לא עובדים, אני רוצה TNT שיעבוד, מה זה? טאקי משנה כיוון, הוא TNT, לא? מה קרה כאן? איפה אני, איפה ה-TNT, משהו מסתגר כאן, יש כאן אנדרמן? ולמה? שיגר אותי לתוך מערה. רוצה לצאת מכאן,
שמתי את ה-TNT הזה. טוב, בואו ננסה לשם את שוב ולבדוק שזה לא באג. נעף מכאן. הבנתי מה זה עושה. משגר דברים רנדומליים. מה זה המקום הזה? טוב, זה נראה שזה לא עשה פיצוץ. עכשיו זה פנטום TNT שאני משג מזומר ולנו נעלם. אומייגאד. עוד פעם זה. מה זה בדיוק? אני לא יודע מה זה. מישהו מוכן להסביר לי מה זה? מעולם ראיתי את זה. מה זה? פארמינג TNT? מה זה כאילו כזה משהו של כפר, החקלאות שם? כן, זה החקלאות שם. בוא נבדוק מה הוא הכין לנו TNT, הכין לנו משהו שלא מוכן. ואת החיטה הזאת. עוד משהו לא מוכן, גזר. לא יודע מה זה. פוטטו, תפוח אדמה. וכל שאר הדברים. עכשיו, ה-X-ray TNT, או בעברית, X-ray TNT. זה בדיוק כמו ה-X-ray האמיתי. ועוד פעם, אתם חייבים להראות לי את הבלוק הזה. אני רוצה לדעת מה זה. רוצה לדעת מאוד מה זה הבלוק הזה. עכשיו בואו נתרחק מכל הזכוכית הזאת. מעניין איך זה היה נראה באופטיפיין. עוברים ה-TNT הזה. ששוב נעלם. אומייגאד. רגע אחד. היא כמו מטאור שהיה מקודם רק עם קרח. צריך טיפה שונה. אני זוכר שהיה כזה TNT שהפך את כל האזור לקרח. אבל זה טיפה שונה. רגע אחד. מה זה קשור לקרח? שמישהו תסביר לי מה הבלוק הזה קשור לקרח? כן, אז אני מניח שזה לא קשור. עכשיו, לביג TNT, או בעברית TNT גדול. הוא באמת גדול. טיפה שם. אוקיי, זה כמו זימון של 20 TNT. שאם משלבים את כולם זה לא נראה כמו הגודל של הביג TNT. עכשיו לאחד האחרון אני מניח. הדבר הזה שמזכיר לי שעון או חץ שמצביע לשם. אוקיי, חכו שנייה. אוקיי, אז כאן מסתיים לנו הפרק של ה-TNT. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק ותירשמו לערוץ לחלק השלישי. ויאללה ביי.